אם לפני שנים דשא סינתטי היה במראה ירוק זרחני ולא מחמיא, היום היצרנים המובילים פיתחו סוגי דשא סינתטי שנראים ממש כמו הדבר האמיתי. אם אתם רוצים דשא סינתטי במראה טבעי, ביחרו בסוגים המשלבים ארבעה גוונים של ירוק, חום וצהבהב, כמו בדגמים סוואנה, טבע ועדן. אם אתם רוצים דשא סינתטי במראה ירוק, חי ובריא כמו של השכן, ביחרו בדגמים כמו פאר, גרדן ופרש. שימו לב לכמות האור שבאזור ההתקנה. אם השטח מואר, אז ביחרו בדגמים קיים יותר, וההפך. הגינה או המרפסת שלכם מוצלת רוב היום, פשוט ביחרו בדגמים בהירים. אם אתם מתקשים להחליט בתמונות, הגיעו לצוגה של החברה וראו את כל סוגי הדשא הסינתטי מותקנים על משטחים גדולים בשילוב עם צמחייה ואביזרי נוי. אתם מוזמנים להיכנס לאתר דשא קבוע וליהנות מהמבחר הגדול ביותר בישראל במחירים ישירים מהיבואן הצרכן. נשמח לעמוד לשירותכם בכל שאלה.